תלמוד תורה דרך חוכמה נתייסד לפני 9 שנים על ידי הרב רפאל דן השליטה וצוות המלמדים על מנת להוציא לפועל רעיון נפלא אותו הגה הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו בספרו דרך חוכמה. כתב הרמח"ל בספרו דרך חוכמה, כל הרוצה להיות חכם בישראל צריך שידע תחילה כ"ד ספרים עם ביאוריהם הראשיים, דהיינו תורה, נביאים וכתובים. לאחר מכן נלמד י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם. המהר"ן מפראג כתב בספרו גור אריה על הפסוק ושננתם לבניך, שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, וכשם שגוף האדם גדל בשלבים, כך נפשו ושכלו של הנער גדלים בשלבים, וכל כוחו של הנער בגיל הרך אינו אלא בזיכרון. זיכרנו השם יתברך להקים תלמוד תורה דרך חוכמה, ללמד את הילדים בגיל הרך תורה, נביאים וכתובים עם ביאוריהם הראשיים בעל פה. בראשית ברא אלוהים את השמיים בגיל 10, כאשר שכלו של הנער מתפתח יותר, אנו מלמדים אותו ומשננים עמו 6 סדרי משנה. לאחר הבר מצווה יוכל להיכנס הנער לים התלמוד, היינו לימוד הגמרא, עם יסודות מוצקים בתנ"ך ומשנה עם כל ביאוריהם הראשיים. תחילה אחת שאומרים, אנחנו מישהו צפת גלות, מחזירים הרבה מקומות. ובעד שקצת אנשים ו93 עריקות. הוא אומר, יש ראינו מעט מהפעילות הברוכה של תלמוד תורה דרך חוכמה. מגיל גן ועד כיתה ח' ילדים לומדים בצדקות נפלאה. נגיד את המילה התשיעית בפסוק. לא. והנער שמואל כבר בברכות, פרק ה' משנה ג' מילה עשירית. עם כסף תלווה את עמי. עם כסף תלווה את עמי. מה זה רשות? זה עם של חובה. אחרי שנים של נדודים, של לימוד בתנאים ירודים, הקצתה עיריית צפת מבנה הולם לתלמוד התורה. אמנם המבנה עדיין צריך שיפוץ והרחבה, ובעזרת השם אנו ניגשים למלאכת הבנייה. מגרש כדורסל שבו יוכלו הילדים להתרוצץ, מגרש משחקים נוסף, מספר כיתות וחדר אוכל גדול ורחב ידיים בו יוכלו הילדים לאכול ארוחה משביעה כדי שיהיה להם כוח ללמוד. וזאת בנוסף למרכז חוגים שבו אנו נפעיל חוגי העשרה. למלאכה הזאת אנחנו ניגשים ופונים עליכם להיות שותפים. אשרי מי שיזכה להיות שותף למפעל הנפלא הזה. פרטיך השם שמע בקולי תהיינה אוזניך
קשובות לכל תחנוני ממעמקים קראתיך השם השם שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני עם עוונות תשמור כאן השם מיענות כי לך סליחה למען ממעמקים קראתיך השם